שלי יחימוביץ' כבר מתרגלת לכיסא יושב ראש האופוזיציה. רעיון מיוחד עם מי שכמעט הייתה שר אוצר, והיא כבר מתכוננת לקרב מול יאיר לפיד. שלי יחימוביץ', שלום. ערב טוב. עם יד על הלב, זו הרי היית יכולה להיות עד שם במשרד האוצר. יש איזו צביטה? תראה, אני לא אגיד לך שלא הייתה התלבטות. זה שהייתה התלבטות אנחנו יודעים. אני שואל אם עכשיו בדיעבד, אם יש איזו חרטה. אני יכולה לומר לך בגילוי לב, שאם היה סיכוי שנממש את השקפת עולמנו אפילו ב-30%, אז הייתי אומרת, חברות וחברים, נפל דבר בישראל, בואו נעיין בזה מחדש. אבל חד משמעית המצב הוא לא כזה. למרות שבינתיים יאיר לפיד מתחיל טוב, ממשלה מצומצמת שמשמעותה קיצוץ, רוח חדשה שם במשרד האוצר. כן, בהחלט אפשר לברך, להצטער על 8 סגני השרים, שזה מספר חסר תקדים, אבל גם לומר שמדובר בחיסכון של כסף קטן במונחים של התקציב, והמלאכה הגדולה באמת עודה לפנינו. אני כבר שומע שיש לך קצת ביקורת, אבל אולי יאיר לפיד הוא פשוט האיש הנכון לתפקיד בזמן הנכון? אני לא מצטרפת לקהל המבקרים שאומרים שמי שאין לו תעודת בגרות או מי שאין לו השכלה כלכלית לא יכול להיות שר אוצר, כי אנחנו חיים במדינה דמוקרטית שבה הציבור מכריע, כל פרטיו של המועמד פרוסים לפניו, והציבור הלך לקלפי ובחר, והבחירה היא לגיטימית. החששות שלי והמלחמה שנאלץ לנהל נובעות מכך שגם לפיד, גם בנט וגם נתניהו הם פחות או יותר שלישייה סיאמית בכל הנוגע להשקפת עולם כלכלית. וברור לי לחלוטין, גם נוכח השיחות שלי עם נתניהו בחודש שחלף, שמי שיהיה שר אוצר פשוט יהיה הזרוע המבצעת של מדיניות נתניהו שהוכיחה את כישלונה ב4 השנים האחרונות. וזה דבר שאני לא הייתי מוכנה לעשות כידוע לך. אם זה יתרחש, אנחנו נאבק בזה מהאופוזיציה. אם יעשו דברים טובים או נכונים, אנחנו נתמוך בהם באופן ענייני ולא מסופנים. והנה, כבר קיבלנו נאום ראשון של יו"ר האופוזיציה. אגב, וכשר אוצר, היית מתנגדת לתספורות הטייקונים, כמו למשל זו של דנקנר שעליה התבשרנו אתמול? תראה, זה יותר טוב מאפס הצלת כסף, אבל בפועל אנחנו רואים כאן תספורת, כמו כל התספורות, שיעור השתתפות של הציבור מיליארד שקל, שערה משערות ראשו של נוחי דנקנר לא זעה, הוא נשאר בעל השליטה ב-IDB החזקות. זאת מדיניות רופסת מאוד מאוד של הרגולטורים ושל המדינה, שחייבת, חייבת לבוא אל קיצה כדי להגן על האנשים שהחסכונות שלהם נמצאים שם. ואם את היית הרגולטור, נוחי דנקנר ילך הביתה? היה הולך הביתה? אני חושבת שנוחי דנקנר לא היה צריך להישאר בעל השליטה אחרי ההסדר הזה. הרי זה בדיוק העניין, הוא נשאר בעל שליטה, החוסכים שילמו מיליארד שקלים. אין ברירה, מוכרחים להיאבק בזה. חברת הכנסת יחימוביץ', תודה רבה לך ששוחחת איתנו, שיהיה לילה טוב. תודה רבה. טוב, אנחנו עם